היי חברים, מה המצב? כאן יוגב מרקנטי מסטודיו וייס פרו פיטנס סטודיו, והיום אני מראה לכם את האימון שאני הולך לעשות ב-17 לשמיני. רציתי ככה להראות לכם את אופן ההתקדמות מאז תחילת התוכנית, למרות שאני עדיין בגירעון קלורי ועושה חיטוב יחסית מאוד קשה. קשה לי. עדיין אתם רואים פה איזשהו עלייה במשקלים. אני מרוצה מזה. כמובן שאפשר תמיד יותר, אבל לא צריך לדחוף יותר מדי. 2.5 קילו כל שבוע לעלות בחלק מהתרגילים זה מעולה לפי דעתי. כמו שאתם רואים, בפשיטת ברך כבר עליתי ב-5 קילו, בדדליפט עליתי ב-10 קילו ב-3 חזרות. אני לא דוחף עד הסוף, אני יכול להרים יותר, גם בסקואט. אבל אין מה לעשות, אני מרגיש קצת יותר חלש. בתאומים גם העליתי משקלים, בידיים גם העליתי. יד אחורית אני לא מעלה, כמו שאמרתי תמיד, אני משמר את הנפח של השריר הזה. אני לא מתכוון ואני לא רוצה להגדיל אותו. מן הסתם אין דבר כזה להישאר עם משקל כל הזמן אותו משקל, בסופו של דבר אתה מסתגל אליו ופשוט הוא לא משפיע. כן, אני אעלה את המשקלי עבודה, אבל בעיקרון נכון לעכשיו זה בסדר בשבילי. ויאללה חברים, בואו נתחיל את האימון. אוקיי חברים, אז אני מבצע עם 65 קילו סקוואט 10 חזרות. את ה-15 חזרות לא צילמתי. שוב אני מדגיש, חשוב לשמור על העקרונות של התרגיל, לקחת את המוט בצורה נכונה, לא לבצע יותר מדי צעדים כשמוצאים את המוט החוצה, לתפוס את המוט בחוזקה, אחיזה של כף היד כמה שיותר קרוב לכתפיים כדי שהמוט יהיה יציב על הגב, לשמור על מנח גב ניטרלי בלי להקשיט יותר מדי עם הלורדוזה, לפתוח את בית החזה, למנות אוויר לבטן ואחרי זה לחזה, ירידה של הישבן עד קו הברכיים, מספיק, אין צורך לעשות דיפ סקוואט. אני ספציפית מרגיש את הארבע ראשי שלי הרבה יותר טוב כשאני מבצע את הסקוואט למצב פרלל, זה אומר שהרגליים מגבילות לרצפה, ולהחזיר את המוט בצורה בטוחה לסטנד. עכשיו 85 קילו 5 חזרות, שוב יציאה כמו שצריך, יהיה הרבה יותר מצעדים, שהמשקל מאוד מאוד כבד, כל אחד בהתאם ליכולת שלו, כשאנחנו מטיילים עם המוט במצב שאנחנו לפני התרגיל עצמו, זה מאוד מעמיס על הגב, חשוב לא לטייל יותר מדי עם המוט ולא להתרחק עם המוט יותר מדי מהכלוב. במידה וזה קשה, שיהיה לנו כמה שיותר מהר להחזיר את המוט, שלא תהיה איזושהי פדיחה. חמש חזרות ומסיים. ואחרי זה אני עושה עם 45 קילו 20 חזרות. את ה-20 חזרות אני עושה במהירות גבוהה יותר כדי להתיש את הרגליים כמה שאפשר. אחרי 5 חזרות, אחרי פירמידה בעיקרון עולה 20 חזרות עם משקל בינוני, אפילו נמוך אפשר להגיד, מרגישים את הרגליים, מרגיש שהאדם נתקע בשריר והרגל הופכת להיות כמו אבן כזו, וזו התחושה שאני רוצה להגיע אליה.
אחרי שאני מסיים את הסקוואט, אני עובר להק סקוואט, למכשיר. לגבי ההק סקוואט, אני אישית לא ממליץ לעשות אותו כתרגיל ראשוני, מהסיבה שהוא מאוד מאוד מעמיס על הברך, לי ספציפית הוא מעמיס. אז אחרי שאני עושה סקוואט רגיל, כל האזור מאוד מאוד מחומם, הברכיים מה שנקרא משומנות טוב מנוזל סנוביאלי במפרק, אז אני לא מרגיש את השחיקה, ומה שזה אומר שפשוט יש פחות כאב, לכן אין טעם להתחיל בתרגיל הזה, קחו אותו כתרגיל משני עם משקל בינוני, יותר חזרות. חשוב להגיע לתרגיל עד הסוף למטה כדי באמת להרגיש את העבודה במלואה, ואחרי זה נעשה פשיטת ברך, שלוש סטים. פשיטת ברך זה תרגיל די בעייתי, ואני אגיד למה. אני מאמין, לפחות אצלי זה ככה, ואני מאמין שזה קורה אצל הרבה, שאנחנו מרגישים בזמן התרגיל יותר את הראש הפנימי של הארבע ראשי. לכן ההמלצה שלי, וכל אחד שיבחן את זה על עצמו, לקרב את הברכיים כמה שיותר קרובות אחת לשנייה, והאחיזה של הרגליים על הרגליות שיהיו כלפי חוץ, זאת אומרת שיהיה מין סיבוב פנימי של הירך, וזה גורם לחלק החיצוני של הארבע ראשי לעבוד קצת יותר. בהמשך אני אעשה את התרגיל הזה כתרגיל ראשון, ואחריו את ההק סקוואט, גם כדי לקצר את הזמן וגם כדי להרגיש את העבודה יותר של שתיהם, בלי לטפס אותם במשקלים. שוב אני מציין, אני בן 43, הרגליים שלי רגליים יחסית די ארוסות, הרסתי אותם מאוד באמנות לחימה, אז אני מנסה לשמור כמה שיותר ועדיין ליהנות מכל העבודה. פה עשיתי דדליפט עם 65 קילו, אני לא זוכר, 10 חזרות, 80 קילו, 5 חזרות, ואחרי זה אני עושה עם 100 קילו, 3 חזרות, דדליפט סטיפלג או רומני, איך שתקראו לזה, יש הרבה ויכוחים על התרגיל הזה, הכי חשוב זה לעשות אותו ולא להתווכח עליו, הדגש הוא על האמסטרינג, גלוט וזקפי גב, עבודה על תאומים, גם על תאומים אני הולך בהמשך להכניס את זה בסופר סט עם עבודה על הסוליאוס, אשר הסוליה, בישיבה, משקל על הברכיים. אחד הבעיות בתרגיל הזה של תאומים רגל רגל זה השיווי משקל, ברגע שאין שיווי משקל קשה להתרכז בעבודה של התאומים, חשוב למצוא את התנוחה הנכונה כדי שפחות יתעסקו בשיווי משקל. אבל אין ספק שעבודה רגל רגל נותנת עבודה הרבה יותר מדויקת על השריר מאשר שאנחנו עושים שתי רגליים, ואם יש איזה רגל שיותר דומיננטית היא פשוט יותר דוחפת והרגל השנייה עצלה ונסחבת אחריה. אז חשוב מאוד לנסות לעשות את זה רגל רגל ולמתוח עד הסוף כמה שאפשר ולנסות לעלות כמה שאפשר. זה לגבי התאומים. ועכשיו אנחנו עוברים לסופר סט יד קדמית ויד אחורית, 25 קילו ציפת מרפקים עם מוט, אחיזה ברוחב כתפיים. לא רואים את זה פה אבל בבירור, אבל המלצה שלי לנסות למשוך קודם כל טיפה את המרפקים מעלה ואז לקפוף את המרפקים, זה מאוד טוב. ופשיטת מרפקים כנגד פולי, שוב זה תרגיש שאני לא מנסה להגיע איתו לאיזשהו מיצוי, תחזוקה נטו, לא מעניין אותי מעבר לזה.
יותר חשוב לי להגדיל את הבייספס, וכמובן את הפרופורציות של הכתף עם היד, כדי לקבל פיזיק מסוים שאני רוצה לפתח לי, ולהילחם עם הגנטיקה שלי. כל אחד יעשה מה שמתאים לגנטיקה שלו. תקיפת מרפקים עם משקולות יד, כמה דגשים, לתפוס את המשקולת בחלק שקרוב יותר לאגודל, ולסובב כמה שיותר את האמה כדי לקבל קיבוץ מקסימלי בראש הפנימי של היד הקדמית. לנסות כמה שפחות לשחק עם הכתפיים ולא להגיע למצב שאנחנו נחים למעלה מהמשקולת, ולעבוד אך ורק אחרי שאנחנו מיישרים את היד הקודמת, לא לעבוד במהירות לפני שמיישרים את היד השנייה. וזהו חברים, תודה רבה שצפיתם, ניפגש בסרטון הבא, להתראות, ביי!